שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו רוצים לעשות פיבוטינג, זה אומר לעבור מבחוץ מ-10-100 לתוך רשת הפנימית 192-168. זאת אומרת מתוך קלי חיצוני להגיע דרך שרת שפרצנו אליו לתוך הלן הפנימי, לתוך הרשת הפנימית. ואנחנו רוצים לעשות את הטאנל הזה דרך SSH שעובד על גבי Windows. למעשה הצלחנו לפרוץ לשרת הזה עם איזושהי חולשה שיש באחד התוכנות שלו, ויש לנו יכולת להריץ פקודה עליו, ואנחנו רוצים שהפקודה הזאת תתחבר אלינו חזרה כתוקפים, שיעשה אלינו רוורס של וייתן לנו שליטה על המחשב הזה, ודרכו נעשה טאנל לרשת הפנימית. אז איך אנחנו עושים טאנל בפרוטוקול SSH אבל בעולם של Windows? אנחנו נכנסים לאתר של פוטי, האמת נכון להגיד פאטי, ומחפשים פה את הפילינג. פילינג למעשה זה אותו פוטי שעושה SSH, רק במקום ממשק גרפי כמו פוטי, זה הכל שורת פקודה, זה הכל command line. בסופו של דבר, גם פוטי וגם פילינג מממשים את הפרוטוקול של SSH בווינדוס. פשוט פוטי עושה את זה עם חלונות וממשק גרפי, ופילינג עושה את זה מתוך שורת פקודה, מתוך CMD, ונועד לאוטומציה, להריץ פקודות אוטומט מרחוק על הווינדוס. טוב, בואו נוריד אותו. אני יכול להוריד אותו מכאן בגרסה של 64 ביט, קובץ קטן, שוקל פחות ממגה אחד, ואנחנו עושים CMD. לפני שאנחנו נתחבר לתוקף חזרה, צריך לוודא שה-SSH עובד. נעשה סטארט לסרוויס של SSH, בואו נעשה גם סטטוס, נראה ש-Service is active and running. אפשר היה לעשות גם נטסטאט, לראות שהפרוצס שלו שנקרא SSHD, דימון, מצוין, הוא נמצא במצב של listen בפורט 22. ה-SS הזה זה הנטסטאט החדש. אז יש לנו פה הזנה בפורט 22, ומי שמאזין זה SSHD. אז אנחנו מוכנים לחיבור. אנחנו באים כאן לקליינט ואומרים לו להתחבר ב-SSH עם username קלי, עם password קלי. הקורבן מתחבר לתוקף חזרה ופותח לו פורט ברוורס. זה אומר שלמרות שהוא הקליינט וכביכול התקשורת אמורה ללכת מקליינט לסרבר, אבל בגלל שזה רוורס, אחרי החיבור התקשורת תלך הפוך, מהסרבר לקליינט החוצה. אז המשמעות של הרוורס הזה, שאנחנו לא עובדים בתצורה רגילה, שקליינט מתחבר לשרת ואז דרך השרת יוצא החוצה. אצלנו קליינט יתחבר לשרת, אבל השרת יצא החוצה דרך הקליינט. למעשה הקליינט יהפוך להיות שרת אחרי החיבור הראשוני. וזה מינוס R הזה, שהתקשורת תלך בכיוון ההפוך, מסרבר לקליינט, וההזנה תהיה בשרת של קלי, בשרת של התוקף בפורט 445, וברגע שקלי יכניס פאקט לתוך 445 אצלו, זה דרך הטאנל יעבור לרשת הפנימית ל-IP130 בפורט 445. שימו לב, לפני שאני מתחיל, אין לי כרגע הזנה בפורט 445 בקלי. אפשר לעשות נטסטאט, אפשר לעשות SS, SS זה הנטסטאט החדש. אנחנו רואים שאין האזנה. ברגע שאני אפעיל את הפקודה הזאת, הוא יתחבר ל-IP של התוקף, ל-IP של קלי, ברשת החיצונית, ויפתח שם פורט להאזנה. אני מריץ את הפקודה הזאת, הוא מבקש ממני ללחוץ Enter to begin session. האמת שאני ממש לא אוהב את זה שהוא מבקש ממני ללחוץ Enter, כי אני רוצה לעשות אוטומציה. ברגע שניצלתי את החולשה, ישר להריץ את הפקודה הזאת. אבל הוא מבקש פה ללחוץ Enter, עוד מעט נטפל בבעיה הזאת, וזה נראה שהוא התחיל לעבוד. בואו נראה מה קרה במחשב של התוקף. נעשה sudo ss, נגיד לו להראות רק את ה-IPv4 בפורט 445, ואנחנו רואים שיש פה האזנה, listen, ואני רואה שמי מאזין בפורט 445 אצלי בתוקף? SSHD, ו-SSHD הזה ייקח את זה בטאנל ליעד. אפשר גם לבדוק את זה. אני פונה ב-SMB client, בשפת SMB, ל-127.0.0.1. אני לא מציין את הפורט, ולכן זה יהיה 445 כברירת מחדל, ואומר לו עם איזה יוזרנם ופסוורד להתחבר ליעד הזה. ואנחנו רואים שאכן הטאנל עובד. עכשיו אני רוצה קצת לשדרג אותו, אני לוחץ Ctrl-C, והמטרה שלי זה לפתוח גם פורט 445 ליעד מסוים, הפנימי, וגם 445 ביעד אחר באותה רשת הפנימית. אני רוצה לגשת לשני שרתים שונים לאותו פורט, אבל אי אפשר לפתוח פעמיים אותו פורט מבחוץ,
מבחוץ, בגלל זה אני נאלץ לפתוח מבחוץ פורט ה-446 ליד השני שלי. וגם אני מוסיף פה פקודה להדפיס אות Y על המסך, כי הדפסה של אות Y על המסך גם תלחץ Enter. זה מדפיס Y ו-Enter, אתם יכולים לראות. האמת, יכלתי להדפיס כל...